של פיסטוק הוא בית מוזר, הולכים קצת ימינה, עוברים את ההר, מעבר לשביל על יד הענן יש בית מוזר ומצחיק וקטן. איזה בית יש לפיסטוק? טיק טוק טיק טוק טיק טוק טיק טוק. איזה בית יש לפיסטוק? טיק טוק טיק טוק טיק טוק טיק טוק. ינשוף על הגג מבלה שם לא רע, ושני קיפודים שגרים במגירה, עוגה בסלון, פסנתר בחצר, שירים בכיור ותווים במקרר. איזה בית יש לפיסטוק? טיק טוק טיק טוק טיק טוק טיק טוק. איזה בית יש לפיסטוק? טיק טוק טיק טוק טיק טוק טיק טוק. הבית של פיסטוק מלא הפתעות, מכל השעונים שם ברחו השעות, וכל המחוגים שבשעונים מראים בהחלט על דברים משונים. יש סירים פנים, מחייך לו ושר, צלחת עם אף וספלים מסוכר, ורוח שובה וקורא בספרים, ובכל הפינות מתפזרים סיפורים. איזה בית יש לפיסטוק? טיק טוק טיק טוק טיק טוק טיק טוק. איזה בית יש לפיסטוק? טיק טוק טיק טוק טיק טוק טיק טוק. טיק טוק טיק טוק טיק טוק טיק טוק. טיק טוק טיק טוק טיק טוק. טיק טוק טיק טוק טיק טוק. טיק טוק